שלום לכם, אתם על א' ב' בפוליטיקה, תוכנית שתכניס את כולנו לעולם הכנסת בנחיתה רכה. היום אנחנו בתוכנית על מהחלל, נדבר על החללית הישראלית בראשית שברגעים אלה ממש עושה את דרכה עד לירח. נארח באולפן מדענית שקוראת לעצמה דוקטור אימא וכתבה ספר על המסע לירח. נברר מהן האותיות שכתובות על הפתקים שאותם אנחנו מכניסים לקלפי בהצבעה לבחירות לכנסת, וכמובן נתעדכן בכל מה שחשוב מסביב לעולם. א' ב' בפוליטיקה, אנחנו מתחילים. אם את יום ההולדת שלנו אנחנו חוגגים רק פעם בשנה עם חגיגה גדולה מאוד, הבחירות לכנסת נערכות פעם בארבע שנים, ולכן אנחנו מרשים לעצמנו חגיגה גדולה עוד יותר. אז אנחנו ממשיכות וממשיכים לספור אחורנית עד 9 באפריל, אז כל אזרחי ישראל ילכו לקלפי ויכניסו את הפתק עם המפלגה שבה הם בוחרים. אבל רגע, יש פה סיבוך בעלילה, כי על הפתקים לא מופיעים שמות המפלגות, אלא רק הסימנים שלהם. אז עוד על הנושא הזה ירחיב חבר מערכת ערוץ הכנסת, בנצי רובין. שלום לך. היי שני. אז מה יש על אותם פתקים שאנחנו מכניסים לקלפי? אז באמת, הקלפי שבו הולכים כל מי שרשאי להצביע, שזה כמובן כל אזרח או אזרחית מעל גיל 18, יש לו מגוון רשימות ופתקים שעליהם רשומות אותיות המפלגה וגם שם הרשימה, להבדיל בשם המפלגה. זאת אומרת, יש לנו פתק ורשום להם להגיד את האותיות א', מ', ת', אמת, וזה האותיות שמייצגות את מפלגת העבודה למשל. אז אם למשל אנחנו לוקחים את רשימת כחול לבן, היא מופלגת היא מורכבת מכמה מפלגות שונות, יש לנו גם את תלם של בוגי יעלון, וגם את חוסן לישראל של בני גנץ, ויש עתיד של יאיר לפיד, כולן תחת רשימה אחת. בדיוק, אז באמת בשבוע וחצי האחרונים, פחות או יותר הגיעו כל ראשי המפלגות והרשימות לכנסת, ממש לבניין הזה, והציגו בפני ועדת הבחירות המרכזית את הרשימה שלהם, ליושב ראש הוועדה, והגישו באופן רשמי את הרשימה. היה ממש מרוץ נגד השעון כדי לסכם את הכל. נכון, ממש היה דדליין מסוים, יום חמישי בשעה 10 נסגרו הרשימות, והיה חייבים להגיש את זה אז. חוץ מלהגיש את הרשימה, צריכים להגיש את שם המפלגה. כמו שאמרת, דוגמה, כחול לבן היא לא שם של מפלגה, אלא היא שם של רשימה שמחוברת במספר מפלגות. גם מפלגות הימין, שלוש מפלגות, התחברו ביחד והגישו רשימה משותפת לוועדת הבחירות המרכזית. אבל רגע, אני חייבת לעצור אותך, כי יש עוד נושא אחד בתוך כל המושגים האלה, המושג סיעה. איפה זה נכנס? סיעה זה קצת יותר מאוחר, זה ברגע שמפלגה עוברת את אחוז החסימה ומקבלת מספיק קולות להיכנס לכנסת, היא בעצם הופכת להיות סיעה בכנסת. זה בדיוק, זה קצת שונה. נראה לי נדבר על זה כשכבר שנחצה את רף הבחירות. באפריל. יש עוד זמן, אבל בואו נחזור רגע לעניין של הפתקים עצמה. הפתק עצמו בנוי מחלק העליון באותיות גדולות, מופיעות מספר אותיות, כמו שאמרתי, א' מ' ת' לעבודה, מ' ח' למד לליכוד, מ' ר' צדיק למרץ, אבל יש מפלגות שבאמת השם שלהם מופיע בצורה משמעותית, כמו להגיד מרץ, שזה ממש האותיות של המפלגה, שס שמופיע על המפלגה, ויש מפלגות אחרות שהן בוחרות אותיות אקראיות, או שמזכירות מעט את המפלגה, כמו נגיד כולנו בחרו את האות כף, כי זה מזכיר גם את כולן וגם את השם כחלון שעומד בראש הרשימה. יש מפלגות שפשוט מה לעשות, אין להם אותיות פנויות. ולמה זה קורה? כי ברגע שלמפלגה מסוימת יש בעלות על אות, כי היא בעצם אופן מסורתי שייכת להם, מפלגה אחרת צריכה לבקש אישור מהמפלגה כדי להשתמש באות הזאת. כן, יש רק 22 אותיות בעברית. יש קצת יותר, כי גם יש לה את האותיות הסופיות. וואו. אז זהו, קצת העריכו את זה, אבל באמת, נגיד, כמו שאמרתי, הליכוד באופן מסורתי המון שנים הם אותיות מחל, אז כל מפלגה אחרת שרוצה את האות מ, ח או ל, צריכה לבקש אישור מהמפלגת הליכוד, והסיבה היא כמובן מאוד מאוד פשוטה. שהתחילו את זה ב-1949, את נושא האותיות, היה מצב מאוד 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 קיים, שלא היו הרבה אנשים שידעו קרוא וכתוב. היו עולים חדשים. היו הרבה עולים חדשים בדיוק, אז כדי להקל עליהם, אשר ממש לקרוא הרבה מלל של שם המפלגה, אמרו להם, אתם צריכים להצביע לאלף, למם, לרייש, לטף, ולהקל עליהם על תהליך הבחירה ומציאת האותיות. צריך להגיד שהכנסת הזאת נרשמו 47 מפלגות לכנסת הבחירות הנוכחיות, שזה הסיס של כל הזמנים. גם מפלגת פיראטים קיימת. גם מפלגת פיראטים. לשם השוואה, בבחירות לפני 4 שנים, ב-2015, נרשמו 25 מפלגות. זאת אומרת, כמעט פי 2 מפלגות נרשמו. כמובן שרובם לא ייכנסו, ממוצע שנכנסים זה בערך 10 מפלגות, ככה שרובם כנראה יישארו מחוץ לחוץ החסימה. אבל רגע, למה לא משנים את כל השיטה הזאת? היום כבר הרבה מאוד אנשים כן יודעים קרוא וכתוב. יש את כל החוקים שמאלצים אותנו להגיע לבית הספר וללמוד עברית. נכון. אנחנו כבר יודעים להבדיל בין כל הפתקים. נכון, נכון מאוד. תראי, יש בכלל את הגישה שאומרת, אולי למה לא לעבור לגישה גם דיגיטלית ויותר קלה לספירה של הקולות. בסוף, עם פתקים צריך לספור קול. אבל בינתיים החליטו, מאוד קשה לשנות את הדברים שככה קיימים המון זמן. וגם יש מפלגות שמאוד מזוהות עם המאותיות שלהם. כמו הליכוד, למשל, כמו הליכוד, כמו עבודה, כמו מרץ, כמו שס.
וזה, האמת, גם היום זה די קל יותר לראות גם מבוגרים, אנשים קשי ראייה, הרבה יותר קל באמת למצוא את האותיות הגדולות האלה. אני מחזירה אותך לריבים על האותיות. אז בוא נחזור עומד, אז באמת כמו שאמרתי שבוע שעבר הגיעו פה לא מעט מפלגות חדשות להירשם, בוא נראה קטע קצר שבו הילד שקד, שהקימה את מפלגת הימין החדש עם נפתלי בנט, מגיעה ומסבירה למה היא בחרה את האות שהיא רצתה לבקש. בוא נראה את הקטע. אלונה ברקת ואני שמחות לבוא להגיש את רשימת המועמדים המצוינת של הימין החדש. אנחנו נבקש את האות נון, ימין, נון, ואני מקווה שנקבל אותה. אנחנו הראשונים שעמדנו ברשימה בתור. אז את רואה, נגיד, אילת שקד בקשת האות נון, היא גם אות שפנויה, וכי היא מזכירת את המילה ימין, אולי גם נפתלי, שזה השם של ראש המפלגה, לכן באמת היא רצתה, והיא גם הגיעה ראשונה, אף לראות בשבוע שעבר אנשים שעומדים מחוץ לכנסת ממש בתור יומיים, שלושה, באמצע הלילה, גם בקור של הירושלמי, כדי להגיע ראשונים ולהיות לזכות, לשים את השם שלהם ראשון בוועדה הזאת. ויש איזושהי אפשרות לא לספור חלק מהקולות, או כן לספור חלק מהקולות, כי אני לא חושבת שתמיד כל הקולות נספרים. נכון, אז באמת הפתקים האלה, היתרון שלהם, שאולי קל לראות אותם, החיסרון שהם בסוף עשויים מחתיכת נייר דק מאוד, ויש או כל מיני סיבות שאפשר לפסול את אותם פתקים. למשל, אם שהוא בא בקשקש על זה, אם זה קרוע, הקולות האלה ייפסלו. אם בטעות מישהו שם יותר משלושה פתקים ביחד בתו המעטפה, המעטפה הזאת לא תספר. אם מישהו שם כמובן שני פתקים מפלגות שונות, אז כמובן גם לא יספר, כי הם לא ידעו לאיזה כוונה מתכוונים, ולכן צריכים גם שבאים לקלפי לבדוק שהפתק ששמנו הוא תקין, לא לקשקש עליו, לא לקרוא אותו. צריך להגיד, בבחירות שעברו, אחוז אחד מהקולות, יותר מ-43 אלף קולות, הלכו לפח, כי הפתק עצמו פשוט לא היה תקין. וזאת הסיבה, אגב, שגם חוץ מ-47 הפתקים שיש על בבחירות, יש גם פתק לבן, שמטרתו בדיוק כזאת, למקרה שאתה לא מוצא את הפתק שלך, של המפלגה שאתה רוצה, אתה יכול לרשום בעת את שם המפלגה, את האותיות של המפלגה, ולהכניס לקלפי. כמובן שאם אתה רושם את זה בצורה תקינה, וזה נראה באמת דומה לפתק האמיתי, הם יספרו את זה, ולא יהיה מצב שאתה יכול להגיד, הגעתי לקלפי, ופתק של המפלגה שלי לא היה בתוך מאחורי הפרגוד. טוב, אני מקווה שתשעה באפריל יגיע, וכולנו נזכה לממש את זכות ההצבעה שלנו. נלך עם ההורים שלנו לפחות. כן, בן סירובין, תודה רבה. תודה, שני. בשבועות האחרונים אנחנו לא מפסיקים לדבר על שיגור החללית הישראלית הראשונה בראשית שעושה את דרכה אל הירח. בזכות השיגור הזה עליו אחראית חברת Space.il, אנחנו, מדינת ישראל, נהיה המדינה הרביעית שתנחית חללית על הירח. זה אחרי ארצות הברית, רוסיה וסין. אז כדי להבין מה לנו, למדינה הקטנה במזרח התיכון ולירח, הזמנו לאולפן את בר חיון, עורך אתר סוכנות החלל הישראלית במשרד המדע והטכנולוגיה, ואת דן כהן, דוקטורנט לפיזיקה באוניברסיטה העברית. שלום לכם. שלום. אז מה אנחנו מחפשים שם, מחוץ לאטמוספירה שלנו, מחוץ למה שנגיש לנו בין האצבעות? זה פרויקט שהתחיל בתור חזון של שלושה יזמים לפני 8 שנים, כחלק מתחרות של גוגל, גוגל אקס פרייז. פשוט להפגין את היכולת הטכנולוגית של להגיע מכאן לירח, כי הירח הוא נורא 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 רחוק, זה 400,000 קילומטר. שזה, אם היינו לוקחים את כל הפלנטות בכדור הארץ ומעמידים אותם ככה בשורה, עדיין היה נשאר לנו מקום לעוד, עד הירח. וואו, אוקיי. מרחק עצום. אז הם רצו לעודד תחרות של חברות פרטיות, שרק להוכיח את היכולת הטכנולוגית שחברה פרטית יכולה להגיע לירח. אבל אתה מדבר על Space.il, על החללית שלנו, על בראשית. Space.il השתתפה בעצם בתחרות. התחרות מאז התבטלה, נדחתה כמה פעמים והתבטלה, אבל הם המשיכו עם החזון שלהם, והיום הם גם הוסיפו על זה כמובן משימה מדעית, שבוחנת את השדה המגנטי של הירח, אבל עצם היכולת להביא לשם חללית קטנה, זה, זה, זה הישג אדיר. אבל עצם התחרות להגיע לחלל היא מתחילה בערך לפני 100 שנה, נכון? במלחמה הקרה בין רוסיה לארצות הברית. כן. קצת פחות מ-100 שנה, הייתי אומר. כן, במלחמה הקרה בעצם הייתה מעין מלחמה בין שני גושים, ברית המועצות וארצות הברית. קראו לה מלחמה קרה כי הם לא ירו באף אחד, אבל... כן, התחרו אחת בשנייה למי יש את ההישגים הגדולים יותר. נכון, תת קטגוריה של התחרות הזאת הייתה בעצם התחרות לחלל. מי מגיע רחוק יותר, מהר יותר, וזה הפגנה של טכנולוגיה. אני מסוגל לשים בן אדם בחלל, אני מסוגל לראות טיל שמגיע לפלנטה אחרת, אז אם אני מגיע לשם, אני יכול להגיע לאן שאני רוצה פה על הכדור הזה, וזה מסמן לצד השני מה אני יכול לעשות. אז הרוסים שיגרו קודם את האדם הראשון, את יורי גגארין, ואז הגיע ניל ארמסטרונג, שבאמת נחת על הירח עם האמריקאים. איך זה מתנהל מאז? גם סין הגיע לירח. כן, כן.
זאת אומרת, המרוץ התחדש בעצם בתקופה האחרונה, כשסין נכנסה גם כן לתמונה. זה לא רק איזשהו אינדיקטור, לא איזשהו סמן ליכולת טכנולוגית אדירה. המעצמות באמת רואות בחלל איזשהו משאב שאפשר לנצל אותו. בין אם זה באמצעות לוויינים שמסתכלים חזרה על כדור הארץ ואפשר לרגל באמצעותם, למשל. שאגב, כל מה שקורה אצלנו על כדור הארץ מתאפשר בזכות אותם לוויינים, גם הטלוויזיה וגם הטלפון, הכל באותות נשלח אליהם וחוזר אלינו בחזרה. לגמרי. כל מערכת ה-GPS, אנחנו שמים ווייז באוטו, הדבר הזה מתאפשר בשל רשת לוויינים שנמצאת מאוד מאוד גבוה מחוץ לאטמוספירה, וממפה כל הזמן את כדור הארץ, ואומרת לנו לאן לנסוע. שמעתי על כל מיני פיתוחים טכנולוגיים שהתאפשרו בזכות אותה נסיעות לחלל. אפילו אוכל לתינוקות. נכון מאוד. בעצם יש מושג שנקרא ספין-אוף. ספין-אוף, המשמעות שלו היא, אני מפתח טכנולוגיה, ומישהו אחר משתמש בה שלא למטרה שלשמה היא פותחה. אז בחלל זה קורה לנו המון. כשאנחנו מפתחים ממזון לאסטרונאוטים, ואנחנו צריכים לייבש אותו כדי שהוא יגיע, שלא יהיה כבד בעצם כשמטיסים אותו, אז זה שיפר את כל מערך המזון פה על כדור הארץ, וכחלק מזה זה מזון תינוקות. GPS אפילו. GPS אמרנו, אבל ספוג עם זיכרון של מזרונים. אפילו ממערכות נחיתה של חלליות, פותחו מערכות של בולמי זעזועים לבניינים בזמן רעידות אדמה. וואו, לקחו את זה ממש לכיוונים אחרים. אבל מה שיפה בכל הדבר הזה, זה שלא ידעו מלכתחילה מה הולך להיות עם הדבר הזה. פיתחו כדי, באמת, טכנולוגיה שתוכל לשרת אסטרונאוטים בחלל, או חלליות בחלל, אחר כך אמרו, אוקיי, זה גם יכול לשרת אותנו בעוד דברים. ובגלל זה הרבה מהאנשים שבעצם מנסים, מדברים על כלכלת חלל. אז רגע, אני רוצה להנחית אתכם פה בישראל, כי אנחנו כולנו יודעים שלמוח היהודי יש איזשהו אפיון ייחודי, אבל בכל זאת, מה לנו הישראלים ולחלל? אז יש לנו הרבה, זאת אומרת, אנחנו עדיין לא משגרים לשם אסטרונאוטים, חוץ מאילן רמון כמובן, היה שליח של חיל האוויר הישראלי. כן. יש תעשיית חלל בישראל, היא לא גדולה בהשוואה למעצמות, היא מאוד מאוד קטנה, אבל היא עושה דברים נהדרים. יש לנו חברה כמו סטמרד שמפתחת חליפה שאמורה להגן על אסטרונאוטים מפני קרינה קוסמית. נאסה כבר לוקחת את החליפה הזאת ועושה את הניסויים בחלל. וואו. כן. יש חברה שקוראים לה Effective Space, שהיא משגרת חלליות קטנות שעוזרות בעצם ללוויינים לתקן מסלולים. אבל רגע, איך מגיעים לחקר החלל, או באיזה גיל כבר אפשר להתחיל? אני הייתי אומר שאפשר להתחיל בכל גיל. חקר החלל הוא מתחיל קודם כל מי שאוהב את זה ונמשך לתחום, אבל... מה הוא כולל בתוכו למשל? הדוגמאות הכי פשוטות שאני יכול לתת זה למצוא אסטרואידים חדשים שיכול להיות שיאיימו עלינו או לא. רגע, אתה חייב להסביר לי, זה אלה שנכנסים לכדור הארץ? או אלה שפגעו בנו והשמידו את הדינוזאורים? זה משהו אחר. אז בתוך מערכת השמש, מלבד הכוכבי לכת כמו כדור הארץ, נוגה, הצדק, והגדולים יותר כמו מאדים, ואורנוס, יש גם חלקי אבן שמעופפים שם, ואליהם אנחנו קוראים אסטרואידים, או היותר גדולים, אלה שגם מכילים מים, שאליהם אנחנו קוראים שביטים. הם מסתובבים פה בתוך מערכת השמש, והמסלולים שלהם לפעמים חותכים את אותם המסלולים של הפלנטות, והם מתרסקים עליהם. בשביל לחפש אותם זה מאוד קשה, מאוד קטנים. אז נאסה מצלמת את נאסה ובכלל, סוכנויות חלל, מצלמים את השמיים כל הזמן, והם מפרסמים את התמונות האלה, חופשי לציבור, ואנשים יכולים בכל גיל, בכל מקצוע, להסתכל בתמונות ולהגיד, היי, הנקודה הזאת לא הייתה פה אתמול, ולהסתכל על התמונות ולראות שהנקודה הזאת זזה אחרת מכל שאר הכוכבים, ולהגיד, זה כנראה אסטרואיד או משהו אחר. אז על איזה מסלול צריך לעלות כדי להגיע להיות חוקר חלל?
האמת שילדים, זאת אומרת, אפשר כמובן לפנות למקצועות הטכנולוגיה, מתמטיקה, הנדסה, אלה המקצועות הקלאסיים שמובילים בעצם לתעשיית החלל, אבל זה די מפתיע לגלות שכבר בהיותם תלמידים, בהיותם ילדים, הם יכולים לעשות משהו. יש תוכניות נהדרות שתלמידים בונים לוויינים. דוחיפת 2. איפה זה נמצא כל הדברים האלה? דוחיפת 2 למשל זה פרויקט שהיה שיתוף פעולה של סוכנות החלל הישראלית והמרכז המדעים להרצליה, שבנו ננו לוויין, זה לוויין בגודל של קופסת קרטון של חלב. והיה חלק מפרויקט גדול של האיחוד האירופי, הוא שוגר לחלל, והוא עשה שם ניסוי מדעי ביונוספירה, שזה חלק מאוד מאוד גבוה באטמוספירה. ועכשיו יש הרבה מועצות מקומיות שחברו יחד לבנות הרבה ננו לוויינים. וזה סוג של מהפכה בכל התחום הזה, הננו לוויינים, כי כל תחום החלל נחשב מאוד מאוד יקר לשגר לוויין, לבנות את הדבר הזה. לצורך העניין, כמה זה עולה בערך? זה עולה מאות מיליונים לבנות משהו של דמי כיס לא יכולים לאפשר. ממש לא. אבל לוויין, ננו לוויין, אפשר. זאת אומרת, זה משהו, השיגור כמובן יעלה הרבה כסף, אבל, וזאת מהפכה אמיתית, כי בעצם מדברים עכשיו על שיגור של עשרות אלפי לוויינים קטנים כאלה, בעלויות ממש ממש נמוכות יחסית, שיעשו את העבודה שהלוויינים הגדולים עושים, ואז אפשר להתחיל לחשוב מה אפשר לעשות עם זה. טוב, לפני שאני משחררת אתכם, אני חייבת לשאול את השאלה הכי הכי מעניינת. כן. יש חייזרים? יש חייזרים. זו שאלה מעניינת. המדע מתעסק בה הרבה. כן. אסטרוביולוגיה זה התחום הגדול שמנסה לבחון איזה גרמי שמיים יכולים אולי להכיל תנאים של חיים. שמעתי על מאדים. מאדים? גם מאדים. במאדים אנחנו חושבים שאולי היו חיים. ואם נמצא כן. משהו, אז בעצם שאריות של אותם חיים שהיו שם ונכחדו, והשאלות כאלה יכולים לספר לנו על מה אולי יהיה העתיד שלנו, בעוד מיליוני שנים. אנחנו קרובים לגלות אם יש כאלה חיים, או שזה לגמרי. עדיין... לגמרי. אני די בטוח שאנחנו קרובים לגלות אם... זאת אומרת, זה שיש איפשהו, או היה מתישהו, אני די בטוח שהיה. עוד לא גילינו, עוד אין לנו הוכחות, אבל... דונלד טראמפ כבר אמר שהוא מוכן להשקיע כסף בזרוע ממש גדולה בצבא שתילחם בחלל, כאילו אנחנו בסטאר וורס או בסטאר טרק. כן. הוא אומר הרבה דברים, דונלד טראמפ, אבל... אבל יש אפילו עולמות כאן קרובים שמאוד מסקרן לחקור אותם. יש ירחי קרח שמתחת לפני השטח יש אוקיינוס שלם. כמו למשל הירח אירופה שמסתובב סביב צדק. ירח עצום שכולו קרח מבחוץ ואוקיינוס מבפנים. וזה מאוד מאוד מסקרן לדעת מה קורה שם מתחת לפני השטח. אז נאסא רוצה לשלוח איזשהו משהו שיקדח ויראה. בהקשר הזה, אירופה... יש עליו מעין קווים כאלה שהיום אנחנו יודעים שזה כנראה בוץ. ואם יש משהו מעניין שאפשר להגיד על בוץ, זה לא משנה איפה מצאנו את הבוץ הזה על כדור הארץ. ליד הרי געש, באמצע הג'ונגלים, במדבריות הכי נידחים, אם מצאנו בוץ, מצאנו שם החיים. ולכן אנחנו כנראה, אירופה יהיה מועמד לא רע בכלל למציאת חיים. גם אם הם פרימיטיביים, זה יהיה גילוי מאוד קיימים. מסעיר, כן. טוב, אני מחזיקה אצבעות שתכף נגלה איזה חייזרים או חברים אחרים שיבואו אלינו מחוץ לחלל. בינתיים אנחנו נמשיך להתעדכן בכל מה שקורה אצלכם. תודה רבה לכם. תודה רבה. אחרי שהבנו מה אנחנו מחפשים בחלל, הגיע הזמן להבין איך אנחנו מגיעים לשם. איתנו באולפן נמצא דוקטור יעל שוסטר, הלא היא דוקטור אימא, שכתבה את הספר בראשית החללית, שמתארת סיפורה של החללית הישראלית הראשונה בדרך לירח. שלום יעל. שלום. אז מאיפה הגיע הרעיון לכתוב ספר על החללית? אז אני, יש לי חברה בשם סטלר נובה, ואנחנו מייצרים תוכן מדעי לילדים. אחד מהמנטורים של החברה שלנו הוא כפיר דמרי, והוא אחד משלושת המייסדים של SpaceIL. אז חשבנו שיהיה כיף לעשות שיתוף פעולה ולכתוב משהו ביחד. מה כתוב בספר? אז הספר בעצם מספר את הסיפור של בראשית החללית, והחלקים של החללית, ואיך היא באמת... תעשה את המשימה המיוחדת שלה ותגיע לירח. תארי לנו קצת. מה למשל, אנחנו מתחילים את הסיפור שלנו ממש ממש מההתחלה, נכון?
אז אנחנו מספרים בעצם סיפור על חללית שהיא בובה, שיש לנו גם בובה של החללית, ויש שני ילדים שרבים על הצעצוע והיא מתפרקת. ואז היא בעצם צריכה לבקש את העזרה של החברים שלה כדי להרכיב אותה בחזרה, וככה אנחנו מכירים את כל החלקים של החללית ומה התפקיד של כל אחד מהם. ואז בעצם בראשית החללית מבינה שעם העזרה של החברים שלה, אז היא יכולה לעשות דברים גדולים. אבל אני חייבת להגיד שכשאני מדמיינת חללית, או לפחות טיל החלל, הוא לא נראה בדיוק ככה וממש לא סגול וצהוב. היא בנויה ממש באופן ייחודי. כן, אז אנחנו הפכנו את הדמות, את החללית האמיתית, לדמות שתהיה קצת יותר ידידותית לילדים. כן. אבל ממש רואים פה טיל מול חללית. נכון, אבל היא באמת יש לה את כל החלקים המיוחדים של החללית עצמה, כלומר, המחלי דלק והקולטי שמש והמנוע. וממש אפשר לראות על הבובה הזאת איפה זה נראה? כן, אז זה נגיד הקולט שמש של הבובה, יש את המנוע שלה, יש לה עוקב כוכבים, שזה משהו מאוד חשוב שמראה לה את הדרך לירח, יש לה מחלי דלק. וכל אחד מהם זה באמת החלקים האמיתיים של החללית שהם מיוחדים לבראשית. מה מיוחד בספר הזה שאין בספרים אחרים על חלל? זה ספר שלנו, על החללית שלנו, של מדינת ישראל, החלקים האמיתיים שלה והחלום של משהו קטן לעשות דברים גדולים. שזה כמונו, כמו עם היהודי כאן. אבל אני חייבת לשאול אותך, כתוב מעט דוקטור אימא. כן. מאיפה זה הגיע? זה השם שהילדים שלי נתנו לי. יש לי דוקטורט בכימיה אורגנית, ואני גם אימא, ובעצם זה מסביר את כל העבודה שלי, זה להביא ילדים לאהבת מדעים. מה זה כימיה אורגנית? תמיד נשמע כמו שם של שיעור נורא מפחיד. זהו, כן, זה נשמע מפחיד, אבל זה בעצם לחקור האלמנטים והחומרים, ולייצר חומרים חדשים, זה הרפתקה. מתי התחלת להתעניין בכל זה? אני חושבת שבעצם תמיד הייתי מאוד סקרנית. רציתי ללמוד דברים, לחפש, ופשוט המשכתי והמשכתי עד שכבר היה לי תואר בכימיה, ואני כאן היום. וילדות וילדים שצופים בנו עכשיו וגם רוצים לעשות דברים בסגנון, איך מתחילים בכלל את כל העניין הזה של אהבה למדעים? אני חושבת שהדבר העיקרי זה לשאול שאלות ולחפש. פשוט לחפש תשובות ולא להפסיק. הייתה לך שאלה מאוד שעניינה אותך ובאמת הלכת איתה עד הסוף? השאלה הראשונה שלי הייתה שהייתי בתיכון ורציתי לדעת למה לחומרים יש צבעים. ואני זוכרת שהמורה שלי לא באמת יכלה להסביר לי למה. אז המשכתי והמשכתי עד שהבנתי את התשובה הזאת, ואז כבר היו לי שאלות אחרות. והיום כבר ילדים יכולים להגיע לאתר שלך. כן, נכון. אז אפשר להגיע לאתר שלנו, של סטלו נובה, לאתר של הספר, שהוא thelittlespacecraft.com, ולקרוא את הספר, ולמצוא את פרי, בראשית. איזה עוד תכנים אפשר למצוא שם? יש לנו ספרים אחרים בתחומים כימיה ופיזיקה ועוד חומרים. בקיצור, אם אתם סקרנים, כנסו לשם. נכון. דוקטור אימא, תודה רבה לך. תודה לך. הרבה דברים חשובים קרו השבוע לאורך ההיסטוריה, ואנחנו סיכמנו לכם את החשובים ביותר. בשבעה במרץ 1799, העיר יפו נכבשת על ידי השליט הצרפתי נמוך הקומה, נפוליאון בונפרטה. צרפת, שהייתה באותן השנים מעצמה ענקית, הגיעה בזכות נפוליאון למקומות רבים בעולם, על מנת להקים בהן קולוניות, מושבות צרפתיות שינהלו את האזורים הגיאוגרפיים שרחוקים מצרפת. אחד ממסעותיו של נפוליאון כללו כיבושים במזרח התיכון, ודרך מצרים הוא הגיע גם לארץ ישראל. וכך לפני 220 שנה בדיוק, יפו נכבשת על ידי נפוליאון, ואם תבקרו ביפו העתיקה, על שפת הים תוכלו למצוא פסל של נפוליאון, לזכר אותו אירוע היסטורי. לפני קצת יותר מ-10 שנים, ברק אובמה עשה היסטוריה ונבחר להיות הנשיא האפרו-אמריקני הראשון של ארצות הברית. לנו זה אולי שמע מעט מוזר, אבל מעמדם של האפרו-אמריקנים בארצות הברית לא היה שווה לזה של האזרחים הלבנים בה עד לפני 60 שנה בלבד.
עוד לפני הקמתה של ארצות הברית בשנת 1776, אנשים בעלי צבע אור שחום היו עבדים של אנשים בעלי צבע אור לבן. במהלך המסע הארוך לשוויון הזכויות בין שתי הקבוצות, בשישה במרץ 1857, קבע בית המשפט העליון של ארצות הברית כי אנשים שחורים לא יכולים להיות אזרחי המדינה, וכי לבית המשפט אין את הסמכות לשחרר מעבדות, כי לאנשים הלבנים יש זכויות קניין על האנשים השחורים. הדבר שונה רק בשנת 1964, אחרי נאומו המפורסם של מרטין לותר קינג, יש לי חלום, או I have a dream, כאשר נכנס לתוקפו חוק זכויות האזרח, שאוסר על אפליה בין אנשים בגלל צבע עורם. בשמונה במרץ 1949 מתכנסת בפעם הראשונה ממשלת ישראל, כשבראשה עומד דוד בן גוריון. בבחירות הכלליות הראשונות שהתקיימו מוקדם יותר באותה השנה, ניצחה מפלגת מפאי, מי שהיום היא מפלגת העבודה. הממשלה הורכבה בין היתר מגולדה מאיר, שהייתה שרת העבודה, משה שרת, שהיה שר החוץ, ואליעזר קפלן, שהיה שר האוצר. הממשלה כיהנה עד 30 באוקטובר 1950, אז הגיש בן גוריון את התפטרותו לנשיא המדינה, חיים ויצמן. ב-4 במרץ 1957, שלושה צעירים ירו בעיתונאי ישראל קסטנר. בשנות ה-50 המוקדמות רצו שמועות על כך שקסטנר שיתף פעולה עם הנאצים בזמן השואה, ואף התקיים משפט בעניין. פסק הדין, שלא האשים את קסטנר במעשים, לא מצא חן בעיני רבים, וכך בלילה שבין שלושה לבין ארבעה במרץ לפני 62 שנים, שלושה צעירים התנקשו בחייו של קסטנר. 11 ימים לאחר מכן קסטנר נפטר מפצעיו בבית החולים, במה שנחשב כרצח הפוליטי הראשון במדינת ישראל. ולסיום, השבוע לפני 60 שנה בדיוק הוצגה לראשונה בובת הברבי. זה קרה ביריד צעצועים בניו יורק. מי שהמציאה את הבובה היא אשת העסקים היהודיה רות' הנדלר, שקיבלה השראה מהבובה הגרמנית בילד לילי, והחליטה לקרוא לבובה החדשה על שם ביתה, ברברה. לפני המצאתה של הברבי, רוב הבובות לילדים היו בעיקר תינוקות, אבל ברברה הנדלר אהבה לתת לבובותיה שמות ותפקידים של אנשים מבוגרים. אב המשפחה, אליוט, היה בעלים של חברה לייצור צעצועים, וכך יצא שבתשעה במרץ 1959 הוצגה לראשונה לעולם בובת הברבי. שנתיים מאוחר יותר הצטרפה אליה גם בובתו של קן, שנקראת על שמו של האח הבכור במשפחה, קנט. לאורך השבוע אנחנו מדברים ומדברות על אירועים שונים שקורים כאן בארץ ומשפיעים מאוד על החיים שלנו. אבל רגע לפני שנסיים את התוכנית, אנחנו רוצות לקפוץ להתרעננות בחדשות שקרו מסביב לעולם. את המסע שלנו הפעם אנחנו מתחילות בסרביה. במדינה הקטנה הזו בין רומניה לבולגריה, מכהנת ראש ממשלה אישה בשם אנה ברנביץ' שהפכה לאימא, וזה דבר מיוחד כי לא היא זו שנכנסה להיריון בזוגיות שבה היא נמצאת, אלא בת הזוג שלה, ובכך ראש ממשלת סרביה הפכה לראש הממשלה הלהט"בית הראשונה שהופכת לאימא בזמן הכהונה שלה. חוץ מזה, עלינו לזכור שנישואים חד מיניים הם עדיין לא דבר שמוסדר בחוק בסרביה, כמו בעוד מדינות בעולם, בהן המדינה שלנו, ויש לנו עוד דרך ארוכה לעבור כדי שכל חברי הקהילה הלהט"בית יקבלו שוויון זכויות. אנחנו קופצים עכשיו לצפון אפריקה, שם מבקרים הנסיך הרי ואשתו מייגן, אחרי שהם ביקרו כבר בכמה וכמה מדינות מאז שנישאו, בין היתר בפיג'י ובאוסטרליה. עכשיו השניים, שהם מצפים לילד ראשון, נסעו לחופשה במרוקו. תמונות ששוחררו מהארמון מראים תמונות של הדוכסית בטיפולי חינה. ולפי האמונה המרוקאית, חינה מביאה מזל טוב לאישה שצפויה ללדת. הדוכסים ממשיכים בביקור שלהם בבירת מרוקו, רבת, ויפעלו שם כדי לחזק את הקשר בין מרוקו לבין אנגליה. כל אחד ואחת מאיתנו מכירים את הרגע שבו נשמע צלצול שמכריז על סיום ההפסקה, אבל אנחנו נמצאים בכלל בצד השני של בית הספר וצריכים להגיע בזרזות לכיתה. בינינו אנחנו לא באמת מגיעים בזמן, לפעמים טיפה מאחרים, אבל מסתבר שביפן זה דבר נדיר במיוחד. השר שאחראי למשחקים האולימפיים שיערכו בטוקיו בשנה הבאה, איחר לישיבה, שימו לב, בשלוש דקות בלבד, ועכשיו יש הרבה פוליטיקאים שקוראים לפטר אותו מהעבודה. אני מדגישה שוב, אנחנו מדברים על איחור של שלוש דקות בלבד. השר היפני כבר התנצל על חוסר הכבוד שהוא הפגין למשרד שלו, אבל אנחנו יכולים להרגיע ולספר שמדובר בשר שכבר עשה כמה תקלות מביכות, והקריאות לפיתורים שלו לא מגיעות בחלל ריק.
ואנחנו נסיים עם הצעת עבודה ששווה להקשיב לה. לפני כמה ימים הלך לעולמו אחד האנשים הגדולים ביותר בעולם האופנה, מעצב העל הגרמני קארל לגרפלד. לצערנו, איבדנו את אחד המעצבים הכי חשובים של השנים האחרונות, שהיה אחראי בין היתר על בית האופנה שנל. אבל החתולה שלו, צ'ופט, גם איבדה את הבעלים האהוב שלה, והיא מחפשת בית חדש. אז למה שווה לאמץ אותה, אתם שואלים? כי החתולה הזו מקבלת בירושה, שימו לב, 150 מיליון לירות סטרלינג, שזה יוצא יותר מ-708 מיליון שקלים. רק שתדעו שהחוק הגרמני מאפשר לחלק ירושות מסוג כזה, כל עוד החתול הזה ממונה לו אופוטרופוס, כלומר מישהו שישמור עליו, או איגוד או עמותה. עד כאן א' ב' בפוליטיקה להיום, תודה רבה לכם שצפיתם, אנחנו נשתמע בשבוע הבא. להתראות.